I heard that in your country there are subways. I've read of your country and your people in our news for years, but it never crossed my mind, you riding on subways. I didn't know that there was a subway in Tehran, and people sending, you know, movies about the subways and pictures, and you're like, wow. I heard that in your country people drink coffee in the morning before work, and that people keep pictures on their desks and in their lockers of loved ones, of celebrity crushes and romantic landscapes, memories and wishes. בשבילה בשבילו, בשבילנו. שאלה קשה. אין לי משאלות בשבילו. As a Jew, as an Israeli, I want him to know that our people are very similar, and that there should never be a war or violence between us. I heard that in your country people come home to family dinners, and that a common question during dinner is, how was your day? What did you learn at school? Is it okay if I go out to a movie or a cafe with some friends this weekend? זה שהם אנשים מאוד חזקים. לא משנה מה הם עושים, יש להם עוצמה. ما هم دوستشون داریم. خیلی خونگرمن، خیلی مهمان نوازن. ایران دلگرمترن، مهربونترن، خیلی باصفا هستن. اینجا نیستن. ملتاش سنگدلن. When the Jews were exiled from Israel, they took a sack of Israeli dirt and they went to Esfahan and they said, "Oh, خاک اصفهان مثل خاک ישראל." ישר דלת שהם מצצמו בפנים. אז אני מאמין שהם לא חושבים עלינו כאלה דברים רעים כמו שעם ישראל לא חושב, אני בטוח, אני לא מאמין, אני בטוח שחושב על העם האיראני דברים רעים. It's funny though. Somebody once told me, I can't remember who, that you hated us. מי אוהב אותנו? כל העולם שונאים אותנו. שסך הכל פה כולם חושבים הפוך. כאילו הם חושבים שאנחנו רעים ואנחנו חושבים שהם הרעים, וזה לא ככה. باید ملت که اینجا هستن یه خورده با هم دیگه خوب باشن، مثل ایرانی باشن، خوب میشه. اینجا هر کی هر چی تو دلشه میتونه بگه، یا تو آمریکا، ولی تو ایران هیچ کی نمیتونه بگه. ولی اگه بپرسی یکی 80% کاری با اسرائیل ندارن. That you hated us. They told me that we were too different, that you had different values and married for different reasons, that you loved differently and looked differently and read different books that spoke of a different God that, well, didn't like my God so much. So I prayed that my God would have a coffee with your God and maybe a good laugh and a conversation. I prayed that love could be enough. I prayed that love could be enough. I prayed that love could be enough. أنا بس تمني كتير صغير من الأراضي المقدسة لإيران. إحنا لازم نساعد بعض مشان الله يساعدنا، مش أكتر من هيك. ولكل الشعب المسلم والمسيحي واليهودي حتى نعيش مع بعض كلياتنا بسلام وأخوة كأبناء لله. شكرا. שאלוהים יעזור לך כי כולנו זקוקים לזה. אנחנו מתפללים. המסר שלי זה שאנחנו לא רוצים להילחם, אנחנו רוצים לחיות את החיים בצורה טובה ולא להפריע לאף אחד, ואני יודע שגם הם רוצים לחיות את החיים בצורה כזאת. What I would wish for Hassan Rouhani is that he very quickly has a new supreme ruler to deal with. That love could be enough. I prayed that if you just saw me, you wouldn't hate me, and I wouldn't hate you, and we could sit down together and share a coffee. סך הכל ההבדל בין יהודים למוסלמים הוא לא כל כך גדול. שהוא ידע מה בראש של ישראלים, של אמריקאים, של המערב, אבל it ain't gonna happen. זה מנטליות אחרת. הדרך של ההשתלשלות של הדת, זה רוב השינוי, אבל למעשה שנינו מדברים על אל אחד, אז למה יש פער כל כך גדול? ואני מקווה שהוא לא יהיה קיצוני, כי אני חושב שקיצוניות זה דבר רע בכל מקום. כמו שאני מקווה שראש הממשלה שלי לא יהיה קיצוני. ושהוא יהיה שליט דמוקרטי ולא דיקטטורי. שיהיה יותר חילוני, ואז ייפתרו כל הבעיות. أنا بتمنى يجي ناس كويسين دينيين اللي يقعدوا بالحق يعطوا الحق كويس. שנהיה כולנו ביחד, באהבה, בשמחה. אתה יודע, הדברים הקלישאות והדברים הטריוויאליים הם פשוט נכונים.
כאילו לשמור על האחדות, להבין שאנחנו באמת איזה כדור אחד ומסכן, ולהפסיק כבר עם כאילו להפסיק לריב כבר, שיש שלום, כוס עמק. כולנו אנשים ובני אדם, ואנחנו יכולים להתחבר במיליון דברים, ואני לא מבינה בשביל מה צריך את הגרעין הזה, ואת הטמטום הזה, ואת החרא הזה, ואת הבזבוז כסף וזמן ומשאבים ואנרגיה. לא צריך את זה, באמת. אז הלוואי, והוא פשוט יבין את זה, והעולם יהיה מקום הרבה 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 יותר טוב. זהו, זה מה ש... הייתי מבקרת. I heard that in your country, kids like to have a good laugh, teenagers like to have a good laugh, adults like to have a good laugh, grandparents like to have a good laugh. הוא רוצה שאני גם לשיר בשבילו. שיפסיק את הערניות. احنا ما بدناش وجع راس، بدناش احنا يعني واحد يكون مجنون على اساس عقله يضيع الناس كلها في دقيقة. When you strike Israel with a nuclear bomb, you're also striking the Palestinians because it's such a small country, so you're going to kill everybody at the end of the day. So that's also stupid. I live here, so it's like I'm under threat also, so it's not only Israel because I live in this region too. ושיתרכז בדברים האמיתיים, שיאכיל את העם שלו, שייתן להם אוכל, שלא יתעסק עם ישראל. ضحية الحروب والتخطيط للنووي والغيره هم الشعوب نتمنى السلام لكل العالم ושיעשה את הצעד הנכון בשביל כולם, גם בשביל היהודים, גם בשביל הערבים. אנחנו ביחד בסירה הזאת בעולם. بزرگترین دوست اسرائیل ایران بوده. برگردیم. נפגוש אחד את השני כמו אנשים, לא כמו נציגים של מדינות. אם נשב פעם אחת על כוס קפה, הדברים השתנו בראש. בקיצור, אם אתה באזור, תבוא לקפה ונדבר על זה. אין לי בעיה, אם איראנים רוצים לבוא ולהיפגש איתי, אני מוכן. אני פה ואני אשמח לבוא גם להיפגש איתם. خلاصه امیدواریم که درست شه. I mean, really, it never even crossed my mind that in your country, you also like to drink coffee. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. Something like that. תודה רבה, מי שמסתכל על הסרט הזה שיהיה בריא. כאישלה מדונם כאמיירניה, תואינדוניה, חובשון בשל, בחושל בשן, ומואפר בשן, או אישלה כסלם ביד, ברם מימון. טוב, תחתוך את זה מההתחלה, קאט, מההתחלה. קאט.